לכבוד יום האישה, אני רוצה להעניק לך רגע של התבוננות. אנחנו רגילות לדבר על עוצמה נשית במונחים של עשייה, קריירה והחזקה של כל הקצוות. אבל בעיניי, העוצמה האמיתית שלנו מתחילה ביכולת שלנו להיות בצד של עצמנו, ולהבין מה הגוף שלנו מבקש מאיתנו כאשר הוא יוצא מאיזון. אני רוצה לספר לך על רגע אחד שאני שומעת עליו שוב ושוב מנשים. זה לא רגע של דרמה גדולה, אלא רגע קטן, כזה שאף אחד לא רואה. השעה 10:30 בלילה, הבית סוף סוף נרגע, ואת אומרת לעצמך, יופי, עכשיו אני נושמת. אבל בפנים אין באמת שקט. הגוף אולי עייף, אבל הראש מסרב להוריד הילוך. הסבלנות קצרה, ואז עולה המשפט המוכר, למה אני לא מצליחה פשוט להירגע? והנה האמת שאני רוצה להגיד לך בעדינות. זה לא את שנהיית כזאת, זו מערכת שפשוט נמצאת יותר מדי זמן על עומס גבוה, ובלי תמיכה. זה קורה הרבה פעמים בתקופות של שינוי, סביב גיל המעבר, בשינויים הורמונליים, או בתקופות חיים לחוצות, שבהן המערכת עושה את מה שהיא תוכנתה לעשות. היא נהיית דרוכה, היא נהיית רגישה ותגובתית. לא כי משהו לא בסדר, אלא כי המערכת הפיזיולוגית שלנו מבקשת תמיכה כדי להצליח להרפות. בואי נסתכל על זה דרך 3 רגעים שכל אישה מכירה. הרבה פעמים בערב אנחנו מרגישות קצת על הקצה, הכל מרגיש גדול מדי. גם מה שבדרך כלל קטן, הופך למשימה בלתי אפשרית. בלילה, אנחנו אולי נרדמות מעייפות, אבל אז מתעוררות לפנות בוקר עם מחשבות, או שהשינה שלנו קלה מדי. ובבוקר אנחנו מתפקדות ועושות, אבל משהו בפנים מרגיש לא יציב. ואז התגובה האוטומטית שלנו היא להעמיס על עצמנו עוד ועוד. אבל המערכת לא צריכה עוד משימה, היא צריכה הזנה. באלכימיסט, הגישה שלנו היא לבנות בסיס. בדיוק בשביל זה יצרנו את הערכה לנשים. השכבה הראשונה מכילה את צמח האשווגנדה, היא מנהלת את משאבי הסטרס של הגוף. בעולם המקצועי, האשווגנדה נחשבת לצמח אדפטוגן, והיא מבססת את הפרשת הקורטיזול דרך עבודה על האדרנל. בשורה התחתונה, האשווגנדה עוזרת לנו להתמודד עם המצבים המשתנים של החיים, ובכך מסייעת לנו במצבים של תשישות, עייפות, חולשה, חוסר חיוניות ותחושה שמשהו קבע, ואת זה היא עוזרת להחזיר לחיים. השכבה השנייה, פורמולת הסינרגיה שלנו, נקראת מקדונה, ומכילה 4 צמחים, את צמח המקה, את צמח הווייטקס שהוא שיח אברהם, בטטת בר וקו שחור. השילוב של 4 הצמחים האלו מסייע להחזיר את האיזון ההורמונלי הטבעי. והשכבה השלישית מכילה את המגנזיום הביסגליצינט, שהוא השקט של מערכת העצבים. מינרל חשוב ביותר, וחשוב לדעת שלא כל מגנזיום נספג באותה צורה. המגנזיום ביסגליצינט מרפא את השרירים ומרגיע את מערכת העצבים, ובכך מאפשר לשינה שלנו להיות איכותית יותר. אני יודעת שיש נשים ששואלות את עצמן, האם זה מתאים עבורי? אז אם את לא בטוחה אם זה גיל המעבר או פשוט עומס של החיים, תדעי שהערכה הזו מתאימה לנשים בתקופות של שינוי, וזאת על מנת לחזור לאיזון. אז אם את מרגישה שהגיע הזמן לתת לגוף שלך את התמיכה המקצועית הזאת, אני מזמינה אותך לקרוא עוד על הערכה בקישור כאן למטה. ואם את מתלבטת, את מוזמנת לכתוב לי בוואטסאפ, ואני אכוון אותך למה שבאמת מתאים עבורך.